היי, אני אלנה מיינהרט ומלאך המוות חזר. היום אנחנו ממשיכים להגיע לאנשים ולהגיד שזה היום האחרון בחיים שלהם. ובפרק הקודם עצרנו כאן. הגענו לחדר כושר. ומעניין, איך אנחנו הורגים את הגבר הזה? יש מצב שאנחנו מגבירים לו דופק והוא מת מדום לב? אז אנחנו בטח צריכים להוסיף פה מהירות. לא, זה לא מגיב. אולי הוא צריך ליפול ולקבל מכה בראש? יש מצב. רגע, בואו ננסה לתת לו מות. לא, אני לא יכולה להזיז אותו. בעצם מה שאני יכולה לקחת זה רק בקבוק מים. אז יאללה, תשתה. תשתה ותמות. לא, הוא לא רוצה למות. הוא פשוט המשיך בהליכה. ומה אם אני שופכת מים על ההליכון שלך? לא, אני לא יכולה לעשות את זה. אני בטח צריכה לעשות משהו עם הבקבוק הזה, כי לא סתם שמו לי אותו כאן, ואני לא סתם יכולה להזיז אותו. אז כשאנחנו נותנים בקבוק לגבר הזה, הוא פשוט שותה ומחזיר אותו על הרצפה. למזוג מים על ההליכון אנחנו לא יכולים. למזוג מים על המוט? גם לא. רגע, אולי אני יכולה לשים מים על המסך? כן, סתכלו. וואו, כן, היא מלא. אמרתי לכם שהוא צריך לפול ולקבל מכה, אבל לא ידעתי שזה יהיה כזה דרמטי. הגבר הזה צריך למות מקור. אז יש לו פה מצת, אתה יכול להשתמש בו, כן, סתכלו, הוא ידליק אש, לא, אתה הולך ליפול עכשיו, איזה דפוק אתה, עושה מדורה ממש על קרח. כן, וזה שהפכת לגוש קרח זה גם לא כזה מפתיע אותי. וואלה, לא הסתכלתי מה אנחנו צריכים לעשות. אז יש לנו פה חדר עם טמפרטורה מינוס 18 מעלות. זה המון, זה ממש קר. ויש פה איזו אישה שכל הזמן מביאה לפה ארגזים. אנחנו בטח צריכים לסגור אותה כאן. אני יכולה לסגור את הדלת? לא. אני יכולה לקחת את הקובייה? כן. הנה, שמתי לך אותה פה בדרך. את יכולה ליפול? כן, סתכלו, היא לקחה את הקרח. מה את הולכת לעשות איתו? אוקיי, זה לא ממש עזר לנו להרוג אותה. יש פה גם מעברר. רגע, וואו, סתכלו! סגרנו את הדלת. את יכולה לפתוח אותה? לא, היא לא יכולה לפתוח אותה. אז היא פשוט צועקת וממש קר לה. סתכלו, היא גם הפכה לפסל קרח. וואו, זה בטח היה אחד הימים הגרועים בחיים שלה. או יותר נכון, במוות שלה? כי קשה לקרוא לזה חיים. אז סתכלו, כאן יש לנו שואב המקרובוטי. יש פה מתן, ורואים שהכבל שלו הוא די מקולקל. אז הגבר הזה בטח צריך למות מחשמל. אז בטח לא סתם יש לנו כאן כוס עם מים. ו-100% יש לנו אותה לא כדי שהוא פשוט ישתה מים, כן? כן, הוא בכלל לא רוצה לשתות מים. אז יאללה, בואו נשפוך את זה על הרצפה. סתכלו, זה באמת נשפך, וכן, זה באמת היה ממש צפוי. אז מה אני יכולה להגיד? אם יש לכם כבל מקולקל בבית, אל תשפכו לידו מים. כי יש מצב שזה יעזור לכם להתאגן. או, הם עושים יום כיף, מסיבת בריחה. וסתכלו, הגבר הזה ממש דומה לקווין רובין. אולי בגלל הבנדנה שלו. אבל אני מקווה שזה לא הוא, כי לא הייתי רוצה להרוג אותו. אז סתכלו, אני לא יכולה להזיז את האנשים האלו. ברווז, כן, את הברווז אני כן יכולה להזיז. איפה זרקת אותו? רציתי לשים אותו על המים. אבל סתכלו, הוא נתן לו ביתה. תקשיב, אתה צריך לשחק כדורגל ולא פשוט לשבת כאן. הנה, קח כדור, תראה לנו מה אתה יודע לעשות. סתכלו, זה נפל בחור. וואו! לא חשבתי שהרצפה יכולה להישבר. וזאת היא ממש נלחצה מזה שהחבר שלה נפטר. והיא גם ירדה על קרקעית הבריחה. וואו, הסיפור הזה ממש רומנטי. הם כל כך אהבו אחד את השני שאפילו מתו ביחד. באותו היום. אוו, זה בכלל לא נראה כמו מקום בטיחותי. זה נראה כמו בריחה עם השפעה רדיואקטיבית. כי אחרת, למה זה בצבע ירוק? אז אתה יכול ליפול לי שם? נו? טיפול כבר, קפוץ לשם, יהיה לך ממש כיף, תוכל לשחות במים ירוקים, זה לא רעיל, למה הוא לא סומך עליי? וסתכלו, כל פעם לוקח חבית ושופך רעל לבריחה, ואנחנו 100% צריכים להפיל אותו לשם, כי רואים שזה רעיל. אז בואו ננסה לחבות לו אור, כן, אנחנו באמת יכולים לחבות לו אור, והוא כזה לא מבין, מה קורה פה? אז אולי נחבה לו אור כשהוא יעמוד כאן, הנה, לא! זה לא עבד, כלומר האור נכבה, אבל החבית שלו פשוט נעלמה, והוא לא נפל לבריחה. אולי אנחנו יכולים להוציא מפה בורג? לא ממש. מה אנחנו יכולים לעשות איתך? סתכלו, אנחנו יכולים להזיז את זה, כן, וואו, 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 וואו. ומה, עכשיו אתה פשוט קופץ? כן! הוא קופץ ונופל לפה. מצטערת. אבל תכלס אני לא ממש מצטערת.
אני פשוט עושה את העבודה שלי. כי אני מזכירה, אני מלאך המוות, לא הוא. הוא סתם עובד במפעל רדיו-אקטיבי. ואני לא אשמה שהוא בחר במקצוע כזה. איפה אתה? מה אתה עושה פה? לא, באמת, איפה הוא נמצא? על ירח? ובמי אתה נלחם פה? ורק סתכלו על השריון שלו, איזה ענק. והסתכלו, כל פעם כשנופל עליו פגז, הוא נתקל במגן. אז אנחנו בטח יכולים לעשות משהו עם המגן הזה. ואז הפגז פשוט יהרוג אותו. איך אנחנו עושים את זה? מה יש לך כאן? זה עוד פגזים, ואנחנו פשוט זורקים אותם על הרצפה, זה לא עוזר. אני יכולה איכשהו להזיז אותו? לא. רגע, הסתכלו! אני יכולה להוציא את הסוללה, וואו! אם אין סוללה, אם אין אנרגיה, אין לך גם מגן. זהו, הרגנו אותך. ביי ביי. וקיבלנו פרי ספין, סיבוב של גלגל המזל. יאללה, בואו נבדוק איזה צ'ופר אנחנו הולכים לקבל הפעם. ו... 1,000 מטבעות? יפה מאוד! סתכלו, עכשיו יש לנו 8,494 מטבעות. וזאת אומרת שאנחנו יכולים לקנות משהו. לשדרג את הבית. ובפעם שעברה, בפרק הקודם, רציתי לקנות טלוויזיה, אבל לא היה לי מספיק כסף. ועכשיו יש לי. אז יאללה, תהנה. מקווה שיהיה לך נורא כיף לצפות בטלוויזיה הזאת. מה עוד יש לך כאן? וואלה, סתכלו איזה מסכן! אין לו אינטרנט בבית! אז הנה, קח מודם. כי איך מלאך המוות יכול להיות בלי אינטרנט? זאת אומרת שהוא אפילו לא יכול לצפות בסרטונים שלי. אין לו פה גם מנורה בסלון, איזה בסה. ובואו נשים לו את זאתי. למה? כי למה לא? תמונה קנינו, ארון קנינו. מה עוד יש לך כאן? שעון, שואב אבק רובוטי, ויש לנו 1,894 מטבעות. אז זאת אומרת שאנחנו צריכים להחליט. מה כדאי לנו לעשות? ללכת על שעון או על שואב אבק? יאללה, קונים לו את החמוד הזה! רובוט עם פרצוף! וכמעט לא נשאר לנו כסף. לא, באמת, יש לך דירה ממש יפה. ממש השקענו בעיצוב. יאללה, תחזור לעבוד! וואו, הוא נראה כמו איזה גבר מקסיקני. ומה אתה מנסה להתאגן פה? ירקות? קיצור, הוא הלך לעשות על האש, וכל פעם כשהוא מסיים לאכול, הוא זורק שיפוד על הרצפה. אנחנו יכולים איכשהו לגנוב ממנו את הבשר? לא. לסגור לו את המנגל? גם לא. לקחת שיפודים? גם לא יכולים לעשות את זה. יש פה ברז, תסתכלו, אנחנו יכולים לפתוח את המים, וואו! זה בטח ממש כואב. אבל מה אני יכולה להגיד לך? לא צריך לזרוק זבל על הרצפה. רק אנשים שהם גועל נפש עושים את זה. ובסוף מתים, כמו שראיתם. איזה גבר מוזר! למה יש לך רק שן אחת? בן כמה אתה? בן 120? ויש פה גם נמר. נמר שיושן ולא רוצה להתעורר. יש פה תיק, עץ דקל. אנחנו יכולים להפיל אותו עליו? לא ממש. אנחנו יכולים לקחת את המצלמה שלו? גם לא. תקשיב, נראה לי שאתה צריך לקפוץ לפה, למגרש של הטיגריס הזה. אבל הוא לא רוצה לקפוץ לשום מקום. למה? ואנחנו גם לא יכולים להעיר אותו. אבל אנחנו כן יכולים להרים את האבן הזאת. יאללה, בואו נזרוק אותה על הראש של הנמר. לא, סתכלו, זה לא ממש מפריע לו. הוא פשוט ממשיך לישון. אז יאללה, זורקים אותה על הראש של הגבר הזה. לא, זה לא עובד. אוקיי, יש לנו פה גם תיק, ובטח הוא לא סתם נמצא כאן. בואו ננסה לזרוק אותו על הנמר. לא, זה גם לא ממש עוזר. ומה יהיה אם לתת את התיק לגבר? הוא גם לא רוצה לקחת אותו. אז איך אנחנו הורגים אותך? אפשר לשים אבן בתיק? לא. אפשר לשים תיק על האבן? גם לא. רגע, נראה לי שאני יודעת מה צריך לעשות. התיק הוא הרבה יותר כבד מהאבן, אז אם אנחנו שמים אותו לכאן, כן? כן, סתכלו! זה פגע בקוקוס, והגבר המסכן הזה נפל. וואו, החתול המשוגע הזה אכל לו את היד. וזה בטח היה די כואב. אבל אולי הוא רצה פשוט לקחת את המצלמה שלו ולעשות איזה סלפי? גם יכול להיות. אבל אין מה לעשות, בסוף הוא בכל זאת הרג אותו. תסתכלו, הקוף הזה ממש מעצבן את הגבר. כי הוא פשוט מחכה אותו. ולמה זה מעצבן אותך? זה פשוט אומר שהקוף הוא ממש חכם. אז אולי ניתן לו לחם או שזאת עוגה? לא, הוא לא רוצה לקחת את זה. כוס עם תה גם לא. יש פה סכין. בואו ניתן סכין לקוף. הוא לא רוצה לקחת אותה. יאללה, בואו ניתן סכין לגבר. למה עשית את זה? וואו! תקשיב באמת, אם אתה רואה קוף שעושה כל דבר בדיוק כמוך, אז רוב הסיכויים שאם תזרוק סכין הוא גם יזרוק סכין. וזה באמת קצת תרג אותו. זה בטח בית קפה, והגבר הזה יושב, שותה קפה, אוכל עוגה. תאכל עוגה. כן, הוא אוכל עוגה.
וזה ממש משפר לו את מצב הרוח. אבל זה לא המטרה שלנו. אנחנו לא צריכים לשפר לו את מצב הרוח, אנחנו צריכים להרוג אותו. ראיתם? לא שמתי לב עליו בהתחלה. פה יש להם עכבר, אז יאללה, בואו ננסה להביא לו עוגה כדי שהוא יאכל אותה. לא, לא רוצה לקחת אותה. חשבתי שאם העכבר הזה יצא ויקח את העוגה, הגבר הזה ממש יבהל וימות. מדום לב למשל. אבל זה לא קורה. סתכלו, האביר הזה בטח לא סתם עומד כאן. תסתכלו על החרב שלו. היא נראית ממש חדה. אז אנחנו צריכים איכשהו להפיל אותו על הגבר הזה, כדי שהוא יתקוח לו את הראש. אז אולי ננסה לתת עוגה לאביר? כן, סתכלו, הבנתי! העכבר הזה רצה לקחת את העוגה מהארון. וזה בדיוק מה שקרה. אמרתי לכם שאנחנו צריכים להפיל את האביר. וכן, זאת באמת הייתה כוס קפה האחרונה בחיים של הגבר הזה. איזו סבתא חמודה! למה את זורקת את זה עליו? מה, את לא נורמלית? כאילו מה, אין לך פח זבל בבית? חשבתי שהיא חמודה, אבל לא, זאת סבתא גועל נפש. אז עכשיו היא אכלה בננה. האמת חשבתי שהקליפה תיפול על הרצפה, הגבר הזה ידרוך עליה, ייפול וימות. אבל לא, הוא פשוט התעצבן. אז אולי אנחנו יכולים לקחת תפוח מהגברת הזאת ולהביא אותו לגבר? לא. אנחנו כן יכולים לקחת בננה, אז הנה, תאכל, תהנה מהבננה הזאת. לא רוצה לאכול אותה. טוב, יש לנו פה גם כדור. אז אולי אתה יודע לשחק כדורגל? כן! וואו! קשיב, זה לא היה רעיון טוב. כן, אני מסכימה, הסבתא הזאת הייתה ממש מעצבנת. אבל למות יחד איתה בטח גם לא היה בתוכניות שלו. או, האישה הזאת הלכה לדוג. ותקשיבו, היא דייגת די מוכשרת. ראיתם איזה דג היא הצליחה להוציא? אז יש לה פה תולעים וכאן יש לה בשר. ומעניין, אם אנחנו נחליף לה את הדליים, מה יקרה? תסתכלו, עכשיו היא לוקחת בשר, שמה אותו על החכה, ובטח היא הולכת לתפוס איזה קריש או פירנה והולך להרוג אותה, לא? תסתכלו. יש שם משהו ירוק, וואו, תנין? תקשיבו, זה לא היה צפוי. וראיתם איך הוא אכל אותה? פשוט בביס אחד. איזה שיגעון, תסתכלו. הבחורה הזאת פשוט יושבת בחדר, צופה באיזה משהו ביוטיוב, צוחקת, ולמעלה, בקומה השנייה, יושן לה שם חזיר. חזיר. מאיפה יש לך חזיר? אבל מה הוא עושה כאן ואיך מלאך המוות הולך להרוג את הבחורה הזאת? אנחנו נבדוק בפרק הבא. אז בינתיים תצפו בסרטונים האלו, תירשמו וניפגש אתכם ממש בקרוב. ביי ביי.